wanna hear those? What? מיה? מה תגיד שלום לאחותך? עקרו לי את השיניים. תראי אותה. אלין. מה זה? למה? הם צריכים לעקור לה. את רוצה לספר להם למה? שלום אלין, אנחנו מסתכלים. אנחנו... תלחתי על הפעמון. איזה פעמון? איזה פעמון? פעמון? איזה פעמון? בואי עם אחותך, בוא תשאל אותה מה קורה, מעניינים. יוני, את געגעת אליי. אתה נשאר מחר גם? לא, הוא הולך בבוקר, אבל אולי תבואי. אני יכולה לבוא מחר. ואנחנו מחר לא נעשה את הסרטון של העוגה. נכון, והיום אנחנו נעשה כבר עוגה, אבל את מפסידה. והיא תהיה ממש טעימה. ממש. לא. מי הגובה בשיניים? מה? כואב לה בשיניים? זה כואב לך? לא. אבל לא התנדלו. למה אתה? הם לא התנדלו. עקרו לה אותם, כי התעמקו לה ארבע שיניים באותו מקום. אני עם הגפיים חכי, תדברי בינתיים. ושתיים בפנים. תדברי בינתיים, דודה, אני הולכת להוריד את המגביים, כבר נמאס לי להיות. טוב. מה תראי לי? תעוגה מחרידה. כאילו לא כזאת מחרידה. למה? זה יפה. כן, זה כאילו אמור להיות וניל, אבל זה נראה כאילו, מה זה הנני? בא לי, אולי סוכר. זה הסיור בבית. איפה מינמוני? תגלי. רגע. מה את מתחשת לכל תמונה בוי בוי? אז זוצ'ו, את לא יכולה לבוא? אני רק מחר. מה? אני יכולה לבוא מחר. טוב, אז תבואי מחר. תבואי מחר, ואז בשבת יניון פה, אז תבואו כולם. יופי. אני אשן בשבת אצלך בבית. אני באתי. ביי, ללי. ביי. איך מנתקים? היא רק מחפשת פן, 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 פן.